אותה. לפי שהיו לצני הדור אומרים, מה ומלך התעברה שרה? בא כתוב ואומר, אברהם הולד את יצחק. נשאלת השאלה, זה לצני הדור? רשעים אומרים על אדם צדיק וכשר שהוא ממזר, אלא אומרים שזה בדרך של קיצור לשון. כמו משל, למה הדבר דומה? בן אדם אחד עבד בתנובה, כל ימי חייו עבד בתנובה, וחסך הרבה כסף ובנה בניין שלם. מה המשכורות של תנובה? אומרים עליו, אתה רואה את הבניין הזה? כל הבניין הזה, זה עשו אותו מחלב. אומר, מה? חלב? יצקו פה חלב במקום ביטון? אומר, לא. זה לשון מושאלת. אומר לך, הוא עבד בחלב, ועשה כסף, ובזה עשה את הבניין. גם פה, מהבמלך התעברה שרה, זה לשון מושאלת. באמת, אברהם הוליד את יצחק, אין להם מה לדבר. אלא מה? מצני הדור היו אומרים, באיזה זכות זה? בזכות סוטה. בזכות מה ששרה נסתרה עם אבימלך, וסוטה שנסתרה. ונמצאה כשרה, אם הייתה עקרה יולדת. זהו מאבימלך, בזכות אבימלך התעברה שרה, זה הכוונה, קיצור לשון. בזכות אבימלך, בא הכתוב ואומר, לא, אברהם הולד את יצחק, לפרסם לכולם. דברים שאני כבר, אני לא זוכר. כן. עוד יש פה רשי הראשון, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. מה רוצה רשי לומר? יש בנחל קדומים, מי זה הרב הגדול, הרב חידה, הוא מביא בעל הטורים על התורה, כותב, למה נשמח לא יבוא ממזר לפצוע דקה? לנמדך שממזר לא מוליד. וככה מובא גם בספר חסידים, ממזר לא מוליד. נשאלת השאלה, הפסוקים מפורשים בתורה שממזר מוליד, איפה? הוא ענה, מצא התאנים במדבר. כן? רואים מפורש, כסלוחים, כל אלה. רואים שהם ממזרים שהולידו. אז מה אתה אומר לי שלא מוליד? אומר, אלא בישראל כמה יהודים לא מולידים ממזר. ממזר לא מוליד, כך היה אצל, אתם יודעים? הממזרים שהיה בזמנו עם הפרשייה של סבא ועם גורן, בזמנו היה פרשת האח ואחות, הם לא, אין להם ילדים. כן. היום זה כבר היסטוריה, אין להם ילדים. אז ישב בבית הדין סבא, הרב ג'ולטי והרב אליאשיב. הם ניסו מאוד להתיר אותו ולא הצליחו, וסבא אמר לאבא שהם בכו, שהם אסרו אותם, הם בכו. כאב להם מאוד שהיו צריכים לאסור אותם. יסרו אותם לעבור בקהל השם. אין להם ילדים. ממזר אינו ילדים. אז אומר, אם ככה, זה מה שאומר. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, יעקב ועשיו אמור בפרשה. אם תאמר שמאבי מלך התעברה שרה, אז לא היו נולדים יעקב ועשיו. ממה שנולדו יעקב, כי ממזר לא מוליד. ממה שהם הולידו, סימן שנולדו מכאן שלא מאבי מלך התעברה שרה, מכאן שאברהם הוליד את יצחק. זה הסבר ככה, מסביר הרב חידה גם כן על דברי הרש"י. עכשיו, עשיו היה חקיין. חיכה את אבא שלו. באיזה גיל אבא שלו התחתן? בגיל 40? אז הוא התחתן בגיל 40. לא משנה מה עשה עד גיל 40, אבל בגיל 40 הוא צריך להתחתן, כן? חיכה את אבא שלו. ויש לנו כלל גדול בזוהר הקדוש, שקוף בפני אדם זה סטרא אחרא. כל הנצרות, כל העבודה שלהם במקדשות שלהם, איך שנקרא לזה, בבית תפלות שלהם, זה לחכות את הקדושה. הם מחכים את העבודה שלנו. כל דבר של הסטרא אחרא, כקוף בפני אדם, זה חקיינות. בקדושה, אין דבר כזה חקיינות, אלא יש דבר כזה עצמאיות. זאת אומרת, זה נכון שיש לנו זכות אבות, וזה נכון שאנחנו צריכים ללכת בדרך אבותינו ורבותינו, אבל צריך שיהיה עצמאות. אדם שרק מחכה והולך רק כמו שאומרים קופי, זה שלילי וסטרא אחרא, וזה נהיה עשיו. זה מעשה, מי אמר? קוף אחרי בן אדם. מה אמרתי? קוף אחרי אדם.
קוף אחרי אדם, חקיין. חקיין זה דבר שלילי. צריך שיהיה לאדם, כל אחד יש את שורש נשמתו ועניין שלו. מה אתה מחכה? מה שייך לחיקוי? כל אחד עם העניין שלו. זה מעשה שהיה עם רבי יהושע מבלז. רבי יהושע היה תלמיד, הבן של רב שר שלום מבלז. שר שלום מבלז היה איש אלוקים קדוש, תחילת השולשלת, היה אדם גדול מאוד. וכשהבן שלו רבי יהושע הוכתר לאדמור, אז הרב הגדול רבי יהושע מקמינקה בירך אותו ואמר לו שיזכה ללכת ולהתנהג בדרכי אבותיו. ככה בירך אותו. אז הוא אמר לו חלילה לי. ואז כולם היו עמומים. מה? כאילו מה חלילה? דבר הכי גדול. ואז הוא אמר את הדבר הזה. אומר הנה אברהם אבינו עמידת החסד, יצחק הלך בקו הגבורה, קו אחר לגמרי, ויעקב אבינו מידת התפארת. כל אחד ואחד ידע את הקדוש ברוך הוא מהכוח שלו, כל אחד מהכוח שלו. אבל עשיו מצוות אנשים מלומדה, חיכה את אבא שלו ונפל, לכן נפל בסתרא אחרא. לכן ישמעאל חסד דקליפה, כמו אברהם חסד נהיה חסד דקליפה. עשיו חיכה את אבא שלו, נהיה גבורה דסיטרא אחרא. כל אחד צריך, הלך לכיוון, אותו דבר זה חסרון, אלא צריך שיהיה משהו אחר, כן? וככה מבואר גם כן בספר אור מאיר ומאור ושמש ועוד. ואומר, אלא הוא אומר, לא נחכה את הדרכים, אלא נוסיף על הדרכים. הפי זה הפירש פירוש נפלא ביותר. מה שאומר בית מזמור עין בית בתהילים, קולו תפילות דוד בן ישי עבדך משיחך, נכון? היה צריך להגיד את הקלות תפילות דוד בן ישי בסוף מזמור קופנון. מה באמצע ספר תהילים? מזמור עין בית, זה מה שיש לך לומר. אבל שם מסתיים דוד. מה פירוש? ואז מתחיל. יש עשר אנשים שכתבו ספר תהילים. גם לפני זה יש. זה מחולק. לא, זה לא ככה. זה לא ההסבר. אבל שם הוא מסיים. זה לא ההסבר, לא. ההסבר הוא אומר, זה מה שאמרנו, זה ההסבר. מה ההסבר? אומר, עד כאן מכוח אבא שלו. עד מזמור עין בית, דוד בן ישי. דוד עושה את הכל בכוח אבא שלו ישי. מכאן ואילך מכוח עצמו. עד כאן קלו תפילות דוד שם. 10 אנשים חיברו את ספר תהילים. אבל זה תמיד היה, זה לא עד מזמור עין בית, זה לא קשור. גם לפני זה, לפני קורח. מזמור ממזיין, לא קשור. אחרי זה כתוב תפילה למשה. תמיד יש 10 אנשים שחיברו את התהילים, זה לא קשור. גם לפני, גם לפני. גמרא בבבא בתרא דף י"ד מביאה, משכיל אברהם, מסתיר לנתן האזרחי, בני קורח, מאוד, 10 אנשים. כן, 10 השתתפו בעניין של התהילים. טוב, איך שיהיה, זה אומר, אדם צריך לקחת מאבותיו, מרבותיו, אבל להוסיף מכוחות עצמו. אבל אם הוא רק משתמש במה שאבותיו נתנו לו, אין לזה חסרון ואפילו זה נופל לסתרא אחרא. ראיתי פירוש יפה בגמרא בפסחים, דף ק"ד מובא, בנן של קדושים. הוא אומר על החכם אחד, כתוב שם עכשיו בנן של קדושים. אומרת הגמרא, מהי בנן של קדושים? שלא יסתכל בצורתה דזוזה. אומר, מה העניין? הוא אומר, החידוש הוא שהוא היה בנן של קדושים, הוא עצמו היה קדוש. שהוא לא ראה צורה של זוז, שיש איזה צורה של אישה או משהו, היה קדוש בפני עצמו. הוא לא הסתפק בזה בריבותא שהוא בן של קדושים, וזה הייחוס שלו, ופה הוא נעצר. אלא הוא עצמו היה קדוש, ואז יש מעלה בייחוס שהוא בנן של קדושים. יש חידוש יפה מעניין, בחתם סופר במסכת חולין, דף קמ"ב עמוד א'. אומר, קיבלתי ממורי הגאון זצ"ל, מי זה? רבי נתן אדלר, שאין התלמיד זוכה לתכלית השגתו האחרונה כל עוד שהוא חוסה תחת כנפי רבותיו, עד שיפרד ממנו לגמרי, ורק אז הוא יגיע להשגה אמיתית. הוא אומר, בזה שהוא בבחינת מקבל מרבותיו, הוא לא מצליח להתפתח. אלא הוא צריך לקבל מה שמקבלים ולעזוב אותו, ואז הוא מתעלה. אומר, ויש לזה ראיות, שלא מצינו שום מעלה ליצחק ולא גילוי שכינה רק אחרי מיתת אברהם אבינו עליו השלום. וכן יעקב כשיצא לבאר שבע ואז זכה לגילוי בבית אל לחלום. כן?
אומר, והפיזה שם גם כן הוא מפרש את הגמרא שם בחולין. דבר מעניין. זאת אומרת שיש עניין לקבל ויש עניין להמשיך, אבל שנפרדים מקבלים הרבה יותר. כאילו יש את המעלה בזה ויש מעלה בזה. אז זאת אומרת, אין, זה לא בסדר רק לחכות ולהמשיך דרך, אלא צריך גם כן להתחדש ולהתקדם מעלה. אחר כך יש לנו בדברי הימים, ויולד אברהם את יצחק, בני יצחק, עשיו וישראל. יש ספר אגודת שמואל. אגודת שמואל זה ספר קדמון של מי שהדפיס את רש"י על הנח. היה לו כמה חיבורים, ספרים, קדמונים, שהלכו ונאבדו. לא היה לו כסף להדפיס אותם. מרבי עובדיה הנביא, שהיה אביו של רבי יהודה החסיד, כך קראו לו, תוספות מביא אותו בש"ס, וכל מיני כאלה שהיה, ואולי לא כסף להדפיס את זה, אז הוא הכניס חלק מהחידושים בסוגריים בתוך רש"י. בתוך רש"י על הנביא, על הנח, יש כל מיני חידושים, והוא מביא את זה, זה אגודת שמואל קוראים לקונטרס הזה. הוא כותב בדברי הימים, פרק א', פסוק למד ג', אומר בשם ספר עמק השם, שזה הספר כתב יד שהלך לנו, זה אחד מהקדמונים. אומר, הקדוש ברוך הוא קרא ליעקב ישראל לשון שררה, כן? והשם המובהק שלו היה יעקב. יעקב זה השם המובהק, והישראל זה שם תואר, נכון? ולכן, בשעת מיתתו אמרו לו בניו, שמע ישראל. למה? כי כן דרך המלכים והשרים, שקוראים לאבא שלהם בלשון שררה, לא אמרו שמע אבינו או שמע יעקב, אבל היה חסרון לדוד בעניין הזה, שדוד המלך קרא לאבא שלו ישי, ששאל אותו שאול, אומר לו מי אתה? אומר לו רואה היה עבדך לאביו, ככה אמר בהתחלה, אחר כך הוא אומר בן עבדך ישי, אז זה גנאי לדוד שהוא ככה הזכיר את אבא שלו, לכן אומר כאן עשיו בני יצחק עשיו וישראל. למה ישראל? ישראל זה שם שררה. צריך לומר יעקב. למה אמר לי ישראל שזה שם שררה? אומר זה בשביל שלא יהיה גנאי לדוד. כאילו ישראל זה השם האמיתי של יעקב. כאילו. ואז מה שהאבות השבטים אמרו שמע ישראל, כאילו קראו לאבא שלהם בשם. ואין גנאי לדוד מה שקרה לאבא שלו ישי. לכן הפסוק בדברי הימים שינה כדי לחפות על המעשה שעשה דוד. פלא פלאות. מה? כן, זה מה שדוד. אם אין קרוב לאבא של עם ישראל, אז למה שדוד לא יגיד נשאר? אדרבה, הוא שבח שמתגאה באבא שלו שבן נשאר. כן, אבל בכל זאת, שררה. זה של הצדיקים שבן נשאר שלו. לא אומר שהוא לא יזדהה, תגיד מי אתה, אבל בכל זאת. עכשיו, ברגע והתרוצצו הבנים בקרבה ותאמרו כן למה זה אנוכי. עשיו היה מפרכס לצאת. ורבקה היה לה צער גדול, למה זה אנוכי? כן, למה לי צער העיבור? גדול, היא לא מצווה, למה היא צריכה את כל הבלגן הזה? איש מצווה, מצווה, אישה לא מצווה, היא לא חייבת. היא הלכה לדרוש את השם, נשאלת השאלה למה היא עצמה לא היה לה רוח הקודש? צדקנית. הייתה לה רוח הקודש, כמו שאומרים כמן, עלי קללתך בני. לי נאמר בנבואה, היה לה נבואה, למה היא צריכה לשאול אחרי? אלא... שעשיו בבטן, מה? אז מה? אומר בגלל שהיא הייתה בצער, ומי שבצער אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה, כמו שקרה עם אלישע, והיא כנגן המנגן, נכון? לכן היא הייתה בצער, לא היה פתרון פה, היא הייתה צריכה לשאול אחרים, כן? עכשיו נשאלת השאלה, הרב חידה עומד על זה, בפתח עיניים במסכת סנהדרין דף צדיק א', אומר מה זה שעשיו היה רשע מבטן, כבר בימי אמו רצה לעבוד עבודה זרה וגם כשהוא נולד שיחט את הרחם של אמא שלו כמו שאומר הפסוק שהוא פחד שיהיה עוד ירושים ועוד ילדים אז עקר לאמא שלו את הרחם, הוציא את הרחם ממנה, כן? רשע מבטן, אומר איך יכול להיות, הרי חז"ל אומרים מי שננער מימי אמו לפתח אתה תרובץ, רק כשאדם נולד בא לו יצר הרע. לפני זה אין יצר הרע.
אז מה זה כאן העניין הזה? איך יכול להיות שעשיו היה לו כל כך, היה רשע בטבע שלו? אומר הרב חידה משם ספר חסידים, שהוא היה מתת כעד דורות. תת כעד דורות, לא, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, תת כעד דורות היה, התורה קדמה לעולם תת כעד דורות. היה תת כעד דורות, זה עולמות רוחניים, ואז נברא העולם. ולכן קין יצא רשע, כי הוא היה מתת כעד דורות. לכן אדם הראשון, אדם הראשון, מה? נשמות, נשמות רעות, זה הכוונה. לא שהיה פיזי ראש הממשלה ושר החוץ, לא. אז לא היה, רוחני. לא היה עולמות. כלום לא היה. כלום לא היה. אז מה, רק במחשבה הוא? זה תהליך לבריאת העולם. זה כוחות הרשע שהיו. לא שהיה משהו פיזי. אז אי אפשר להגיד, אלה שאומרים דינוזאור, אי אפשר להגיד? אפשר להגיד שזה היה מהמבול, לפני המבול. זה היה לפני המבול, ככה תפארת ישראל אומר. אבל לא היה שום עולם לפני כדור הארץ הזה. כל הרבנים אחזו אחרת, שאנחנו שמיטה השנייה, ברבנו בחיי אומר שאנחנו העולם 49, האריז על במחק את הכל. הרב, הוא קרא את הרחם ולא את השליה? את הרחם. השליה היה מי? מה? יעקב בפנים. כן, לא, איך הוא עשה את זה, כן, מעניין, כמו שאתה אומר, כנראה, קרא את הרחם. אתה אמרת כל הראש של הנשמות האלה, אז עיקר הראש שלו זה בעצם הקינה בעצם. כן. כן, כן, אתה אומר דבר נכון, שרואים שהקינה זה הדבר הגרוע ביותר בבריאה, שזה מה שאתה רואה בתת הדורות זה הקינה, אנשים עם קינה, קין, עשיו, כל אלה. כן, וזה מה שאומר, עשיו היה מתת כעד דורות, לכן הוא היה רשע מבטן, לכן אדם הראשון פירש מאשתו 130 שנה, ולמה הוא פירש מאשתו, והיה כל הזמן מוציא נשמות, נכון? זה בגלל שיהיה תת כעד דורות, אם הוא היה מוליד ילדים בשנים האלה, אוי ואבוי, הם היו עושים את העולם, הרבה יותר גרועים מקין הם היו, אלא לכן הקדוש ברוך הוא גרם את המצב הזה שיפרוש מאשתו, ולכן היום הוליד לבטלה וכל הלך לאיבוד ועד שלא עד אחר כך שט אחרי 130 שנה החזיר את חווה ונולד שט כן? ככה מובן עכשיו בעצם אדם נולד עם יצר טוב כמו שכתוב מערכו בספר לב דוד של החידה בפרקים הראשונים הרב חידה מצא ספר קונטרס של מערכו 4-5 פרקים, 6 פרקים של מערכו, הוא הוסיף על זה עד 32, קורא לזה לב דוד, לב, למד בית פרקים. הפרקים הראשונים זה מערכו, מאוד יפה. שם הוא כותב שאדם נולד עם יצר טוב, ומה שכתוב שבגיל 13 בא לו יצר טוב, כמובן זה לא בא לידי ביטוי, לידי פועל, אבל הפוטנציאל והיצר טוב מתלווה לאדם כבר משהו נולד. איך הבאנו את המחלוקת? בגמרא יש מחלוקת. מתי בא יצר הרע לאדם? יצר הרע לאדם הוא דומיננטי משהו נולד. זה תאוות האכילה שיש לאדם. אדם משהו נולד יש לו תאוות האכילה. אבל יצר טוב נולד לאדם אבל הוא לא מתלווה אליו. הוא כאילו בהלם, הוא לא בגילוי. אבל יש, יש יצר טוב בפוטנציאל. אז מה נולד? יצר הרע מגלה. אז מה נולד? יצר הרע? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו עכשיו נולדו הילדים ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה ויעקב אשתם יושב אוהלים מסבירים מה זה איש יודע ציד איש שדה אז רש"י מוציא את זה מפשוטו יודע ציד לצוד ולרמות את אביו איש שדה כמשמעו, אדם בטל צודה בקשתו חיות ועופות. למה רש"י לא יודע לפרש כפשוטו? יודע ציד, יודע לצוד אנשים, חיות. רש"י אומר, לא, מה פתאום? ציד, זה צבוע, הוא צד את אבא שלו בדברי מרמה. למה רש"י לא מפרש כפשוטו? הרבי מלובביץ' אומר שהיה קשה לרש"י הסדר. קודם כל צריך להגיד איש שדה, ואחר כך איש ציד. איש שדה זה אדם שגר שמה, כן? הוא
כל היום צד. אז מה הוא עושה? איפה הוא גר? בשדה. כל היום שלו שמה, ומתחיל לצוד. אז היה צריך להיות סדר הפוך. איש שדה, איש צייד. ממה שהתורה שינתה את הסדר, משמע שהוא היה צד גם לא בשדה. איך? את אבא שלו בבית. באמרי פי והיה צד אותו. לכן רשי חייב לשנות את זה ממשמעותו. עוד פירוש יפה שמעתי. איש יודע צייד, איש שדה. איש שדה זה הידעוני. ידעוני זה איש שדה, שהוא מחובר בטבורו לאדמה, ומי שמתקרב אליו במרחק שקילומטר הוא טורף אותו. אי אפשר לצוד אותו. לא, לא, לא. זה עצם שלו, זה כישוף. אסור. אוב ידעוני, שאם הורגים את החיה הזאת בחיים, מה עושים כדי להרוג אותה? יורים עליה חיצים על הטבור שלה שמחוברת לאדמה, ואז הוא מת. החוכמה של עשיו הייתה, איש יודע צייד, מה הוא היה יודע? לצוד את האיש שדה חי. איש יודע צייד, איש שדה. בלי לחתוך לו את הטבור. הוא היה מצליח לעבור ולתפוס, זה איש יודע צייד. היה לו אומנות בצדה. מה החוכמה? יודע לצוד את האיש שדה. לא טרף את עשיו? לא טרף אותו. אתה אומר חבל, אה? ראי עשיו איש יודע צייד. כן? דעש של היום זה מספרד עזר. איש יודע צייד תופת בו דעש. ומאיפה הם באו? כן? מעדשים. עדשים נהפכו להיות דעשים. כן. לא, בגלל בגדי החמודות. לא, עוד לא, בלי זה. כן. ויעקב ישתם השם ואוהלי, ויעב יצחק את עשיו כציד בפיו. מלבד שזה כפשוטו, כפשוטו ממש. שמה? שמי שמאכיל את הבן אדם הוא קרוב אליו, לא יעזור כלום. וזה מעלה של אישה שהיא מבשלת, וככה בעלה קרוב אליה. אבל אישה שלא יודעת לבשל, והיא לא מבשלת, והיא עצלנית, יש בעיה בקשר. אומרת לבעלה הולך קונה במסעדה אוכל. זה כסף יש, זה לא הבעיה. אבל היא לא מאכילה אותו, היא לא מבשלת, לא זה חסרון גדול. המעלה של האישה זה שהיא מבשלת ומאכילה את בעלה, ואז נוצר קשר חיובי. וזהו, והיה ויצחק את עשיו כציד בפיו. מי שהיה מאכיל את יצחק, עושה לו אוכל, היה עשיו, לא רבקה. הוא היה כיבוד הורים שלו, לא היה נותן לרבקה לעשות כלום, אומר אני אבשל לאהבה. לכן זה גרם חיבור ואהבה, אין מה לעשות. וזה עד היום רואים את זה, וזה תמיד ככה, שאדם זקן או מה שלא יהיה, מי שמאכיל אותו ומטפל בו הוא קרוב אליו הכי הרבה, זה לא יעזור כאן. למרות כל הדברים השליליים שבו וכל מה שלא יהיה, הוא זה שמאכיל אותו, וזה ככה זה עובד. מה היה מאכיל אותו נבילות? לא, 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 מה פתאום, מה פתאום. חסבי שלום. מה היה מאכיל? קשר מאוד. הוא היה שוחט מדופלם, הוא היה... עד פעם אחד. רק באותו יום של הברכה הוא מקבל עליו. כן, לא היה לו ברירה. היה מצב חירום, הביא לו כלב פעם. אבל חוץ מזה, היה בסדר גמור. עכשיו, אז זהו בעיה ויצחק. כמה צריך להיזהר מהדבר הזה? כמה שאדם יכול לא לקבל, שלא יאכיל אותו אחרים, דבר גדול. מי שנזהר מזה מאוד מאוד מאוד, זה היה הרב אלישיב. הרב אלישיב פחד מזה מאוד, ברגע שאשתו הרבנית נפטרה, ואז הנכדים נכנסו לשרת אותו, לשמש אותו. הוא לא היה, הרב אלישיב, הוא לא היה מוכן. הוא שילם להם משכורות שלמים. היה לו שתי נכדים לפחות, אחד אחרי על הבוקר עד הצהריים, ואחד מהצהריים עד הלילה. כל אחד קיבל 5,000 שקל לחודש, משכורת. אתה לא עושה לי טובה, אתה פה עובד, אתה, אני עושה לך טובה. וגם אתה ככה שולט על המערכת. אי אפשר לסבן אותו כביכול, ולעשות דברים או משהו. אתה מקבל משכורת, אתה עובד פה, מה פתאום שתרמה אותי, מה פתאום שתחליט פה החלטות. ככה שאדם הופך להיות בעל הבית, הוא כבר מתחיל להחליט גם כן, כן? אלא אדם צריך שככה לשמור מרחק עד כמה שיותר. הרב, איך קוראים לו, הרב אפרטי, שהתחיל לשמש את הרב אלישי, אז הוא, הרב אלישי היה צריך ללכת לאיזה חתונה, אז הוא אמר לרב, אני אקח אותך, עם הרבנית, הלכו לחתונה. ואז הרב נכנס לאוטו, אמר לו, כמה יעלה הנסיעה? הוא אמר לו, מה הרב, מה מדובר? ולא מדברים על כסף, הוא אומר לו, לא, אני לא מוכן בחינם. אמר לו, הרב, מה? הוא אומר לו, הוא אומר לרבנית, צאי החוצה, תעצרי מונית.
בלי שיקח כסף, הוא לא מוכן לנסוע איתו. הוא אומר, וככה ראיתי הרב שטרנבוך דיבר על זה, לפני כמה שבועות הוא אמר, בשם הרב מבריסק, הוא אמר, שהרב מבריסק אמר לו, אל תיקח טובות מהאנשים, תשלם תמיד כסף. הוא אומר, כסף זה דבר הכי זול. הוא אומר, אם אתה לא משלם כסף, אתה תצטרך לשלם לו הרבה יותר, אתה תהיה עבד שלו. הוא יצטרך כל מיני דברים, אתה צריך להיות עבד שלו. למה? הוא עשה לך פעם טובה. הוא אומר, תשלם לו. הוא אומר, הכסף זה דבר הכי זול שיש. אוקיי. ככה אמר, אומר להשתדל לא לקחת טובות מהאנשים. וזה רואים את זה טוב אצל אברהם אבינו למעלה בפרשה וירא. וירא בא ושם אומר לו אבימלך לאברהם אבינו, אם תשקור לי ולניני ונכדי, כחסד אשר עשיתי עמך תעשי עמדי. נשאלת השאלה, אני עשיתי איתך חסד, נכון? לא נגעתי לך לרע, נעשה חסד אחד לשני, אבל למה לי ולניני ונכדי? מה פי שלוש? למה? מה קרה? אומר לו, תראה, כשאדם עושה טובה לשני, אז הוא פתח, הוא פתח. אז עכשיו ממילא, אתה חייב לי, אני אעשה אותך טובה, אתה עכשיו חייב לי, סגור. אין מה לדבר בכלל, חובה, גמורה, זה לא, זה עבריינות. שלב שני, שאתה מחזיר לי, זה כבר אנחנו מכירים איזה מקום, נכון שאתה לא חייב לי, אבל אנחנו מכירים, כאילו, ידידים. רק בפעם השלישית אתה מצליח להחזיר באמת את מה שלקחת. לכן אומר, אם תשקור לי, ונהני ונכדי, כשחסד אשר עשית עם... ככה, שאתה לוקח טובות מהאנשים, כמה תתרחק מזה. מי עוד היה ככה? היה הרב הגדול, הרב מרדכי אליהו. הוא לא היה מוכן לקבל טובות מאף אחד, בשום אופן. והוא היה עוזר להרבה אנשים, ומדריך אותם, ומנהיג אותם, והכל. אבל טובה קטנה ביותר, ואפילו לא בשבילו, אלא בשביל המוסדות והכל אלו משהו, בשום אופן, שום טובה, שום בקשה, שום דבר, הכל רק בלי לבקש מאף אחד כלום. זה דבר פלא. היה אחד, זה נמצא פה, איך קוראים לו, בערב, הוא היה סמנכ"ל משרד הדתות כמו 15-20 שנה, חייל, והכל היה בעצת הרב. הרב היה מנחה אותו איך לעשות ומה לעשות, כל דבר ודבר היה אפי וישק, מה הרב אומר, וכמו נבואה היה לו ככה. היה איזה פעם, היה צר הדתות אחד מעניין ומוזר, והיה צרות צורות באותו זמן במשרד הדתות, והוא ביקש לצאת לחופשה. בשביל זה היה לו אפשרות לצאת לחופשה בלי זה. אמר לרב, אני לא יכול להיות במשרד בימים הקשים האלה, ורוצה לצאת לחופשה למשך שנה וחצי. אמר לו הרב, לא, אתה תצא לחופשה לתשע חודשים. אמר לו הרב, למה? אני יכול לקבל שנה וחצי, למה נקרא תשע חודשים? הוא אמר לו, אם אתה רוצה לשאול אותי, תשמע לי, אם אתה לא רוצה, תפסיק לשאול אותי שאלות. זהו. אחרי אחותו תשע חודשים. מה קרה? בדיוק אחרי תשע חודשים, החליפו את השר. ככה היה. כאלה פלאות, כאילו, ממש הניג אותו בצורה מדהימה, סיפורים ארוכים. פעם אחת, המשרד הדתות עקבו את התקציב לכוללים. לא היה כולל. כולל לא הגיע לתקציב. יש להם כולל גדול של 400 אברכים שם היום. כן? ואין כסף, דתות. זה כאילו חלק ניכר מאוד מהתקציב. חצי מזכורות של אברכים, מה כבר זה? מה עושים? כמו שאומרים, מתנתם, אבא היה אומר, מתנתם מועטת וחרפתם מרובה. מה נותנים? גרושים נותנים ועושים סיפור. לא נותנים בזמן. אז הרב יוסף, הבן של הרב אליהו, הוא פנה ליחיאל, אמר לו, תעשה טובה, תברר לנו מה אפשר לקדם, צריך לשלם משכורות לאברכים, וזה איך אפשר בלי. אבא שלו כעס עליו מאוד, אמר לו, מי הרשה לך לבקש ממנו טובה? אמר, מה הפירוש? מה, הוא חי עליך, כל הטובות שלו ממך, מה יש לו, מה ביקשתי, שהוא יוצא מהכיס שלו משהו? כלום, אתה במשרד, תברר לי. אמר לו, שום דבר, אל תבקש טובות מהאנשים. כן. בשביל מה? אחר כך לא להיות בעל חור. אתה ביקשת טובה ממישהו, אחר כך אתה עבד שלו, אתה חייב לו, ולא תגמור לשלם. כמה אדם יכול להינצל מזה? שינצל. אבל... כן, אבל כשאתה מבקש זה חסרון. כאילו, אין בעיה. מצדך לעשות חסד עם אנשים, זה בסדר. חסד תעשה, אל תקבל. כן. לקבל זה חסרון, זה מה העניין, הוא אומר, לשלם כסף זה הרבה חיזון, הכי זון שיש בעולם. ככה זה מצב נתון, לצערנו אצל זקנים זה מצב לא כל כך אפשרי.
והם שולטים עליהם, אלה שמטפלים בהם, הבן או הבת שמטפלים בהם, זה נשלט, זהו, זה אין מה לעשות. וגם מה שהרב אלישיב נזהר מזה ולא רצה את זה, בסוף הוא נשלט, לא היה הרבה ברירות. היה בזמנו את הגזרה של הנחל החרדי. החליטו לעשות נחל חרדי, שכמובן מי אלה? רובם ככולם ספרדים. וזה דבר הגרוע ביותר שיש. ואז היה שיהיה בריא הרב יוסף כהן, הרב יוסף חי בן שפחה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. אמן. בא לאבא, דיבר איתו, ואמר לו, הביא לו את הנתונים, אמר לו לקראת מה הולכים, מה זה נחל החרדי? צרות צרורות נהיה שם, זה נראה חיובי, מה שיש בפנים זה הכל השם ירחם. וכל הרבנים שהיו ותמכו להקים את זה, התחרטו וחזרו בהם כידוע היום, כן? ואז אבא רצה ללכת יחד עם מנחם פורש, עליו השלום, ללכת לרב אלישיב ולהציג לפניו את העובדות, מה מדובר ומה הנתונים, שכדי שהחרדים לא יתמכו בצד המביש הזה. מה קרה? לא נתנו להם לכנס. ואבא היה בן בית אצל הרב אלישיב יותר מ-40 שנה. אבא תמיד היה הולך אליו ושאול שאלות, תמיד, קבוע. בשליחותו של הרב בן ציון, ככה זה התחיל, חכם בן ציון שלא יודע משהו, מה זה לא יודע, הרמה שלו, היה אומר לו, הולך לרב אלישיב. והשיבני דבר, ככה זה היה עובד. הרב אלישיב, ככה אבא היה קבוע, בא אליו ושאול שאלות. ואבא לפעמים היה מגיע אפילו באמצע השיעור. הרב אלישיב היה לו שיעור קבוע. והרב אלישיב היה מפסיק באמצע השיעור, קורא לו, עונה לו תשובה, ממשיך את השיעור. עד כדי כך. ובצורה כזאת סגרו את הדלתות כדי שיעבור החוק. אותו דבר היה בהתנתקות גם כן. שהעלים ממנו מידע והוא לא ידע מכלום. אחר כך שהוא שמע מזה הוא אמר זה שפיכות דמים. איך הם ישבו בקואליציה, איך הם עשו את זה. אז האגודה ישבו בקואליציה בהתנתקות. לא הבנתי. לא, המשמשים לא נתנו לו לכנס. ומנחם פרוש. שתיהם ביחד לא נקבלו לכנס. עד שיעבור החוק, עד יעבור זעם. אתה רואה איך זה עובד? כאילו, אין מה לעשות. כמה הוא שילם, כמה הוא רצה להיות עצמאי, שולטים. זה כמו שאומרים מסביר, עומדים לך, זה... אין מה לעשות עם זה. אצל החרדים זה הרבה יותר גרוע, כן? עודו, הרב אלישיב די תפס את זה לבד. אבל איך אצל החרדים זה הרבה יותר... זה יחזים. אדמו"ר מסאטמר אמר, כל המשבקים יש בהם מנשמת גחזי. ומי עוד אמר את זה? הבבא סאלי. הבבא סאלי אמר שכל המשבקים של הרבנים הגדולים, יש בהם תאוות ממון ותאוות ניאוף. ולכן הוא אחרי שנה היה זורק את כולם. חוץ מהשמה שהיחיד שלו אלפסי, שהוא אמר שהוא נשמה מיוחדת שירדה לעולם בשבילו. חוץ ממנו הוא היה מפטר את כולם. הוא אומר, זה המשבקים יש בהם ניצוץ של גהזי. טוב, זה, ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו. אין הרבה מה לעשות עם זה. וזה גם כן רואים, וזה מה שכתוב בפרשת שופטים, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. בגלל שיצחק לקח שוחד וקיבל את האוכל מעשיו, לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי שהוא לא יברך את עשיו? היה צריך לעבר את יצחק כדי שלא יראה מי בא, ולשקר את יעקב, נכון? וזהו, יעבר עיני חכמים זה יצחק. ויסלף דברי צדיקים זה יעקב. למה? שוחד לא תיקח. בגלל שהוא לקח שוחד. אילולא היה אוכל מעשיו, לא היה מגיע למצב הזה. לא היה רוצה שיברכו אותו. למה יצחק היה קרוב לעשיו והיה אוהב אותו? בשביל שקיבל שוחד. היה אוכל ממנו. אוכל ממנו היה צריך לעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. אבל יש פה דבר פנימי יותר. ואב יצחק את עשיו כי ציד בפיו. יש לנו גמרא במסכת שבת, בדף פ"ט עמוד ב', בסוף הסוגיה של מתן תורה. אומר לעתיד לבוא, אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו. רק יצחק הוא זה שבגזרתו תהיה גאולה. למה? כי ציד בפיו של יצחק. ויצחק אומר ליעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר, בניך חטו, אומר מה חטו? אומר, בלילות יושנים. אז חצי, כי מי שנותן לו בהם 70 שנה.
אז המדובר שוחטאים 35 שנה. וגם ב-35 שנה, מה? אומר, תוציא מזה אכילה, שתייה, ושאין כל הצרכים של האדם. אומר, מה נשאר? נשאר קצת, נשאר פלגה עליי, פלגה עליך, וככה. וזהו, כי לעתיד לבוא, יאמרו לי, יצחק, כי אתה אבינו. נכון? וזהו, ויהב את יצחק את עשיו, כי צייד בפיו של יצחק הכוונה. הפה של יצחק זה צייד בפיו, מה שהוא המליץ זכות על עם ישראל, ובזכותו תהיה גאולה. אמן. כן? ככה זה בפנימיות של הפירוש. כן? יעקב אבינו אומרים לקדוש ברוך הוא, אם מחו על כבדת שמך. כן, מה אתה אומר? מה זה מחו על כבדת? אמרו לו, ריבונו של עולם, אתה אומר לי, בניך חטאו, בניך חטאו, אין בן אדם חוטא אלא שנכנס בו ברוח שטות. כן. השטות הזה, זה פלוני. שנכנס לאדם ואומר, אם מחו על קדושת שמך, הוא נעשה את החשבון. אם מחו, ראשי תבואות י' על 70-80, קדושת שמך 480, תבטל את המחו, אם מחו קדושת שמך, תבטל את הפלונית, אז ממילא, תראה איזה ילדים טובים יש לך. ממש ככה. כן. הרמה מפנו מגלגולי נשמות אומר בערך פנחס. בליקוטים עוד ועבודך פנחס. דע שיצחק אבינו התגלגל בפנחס. ועשיו התגלגל בזמרי בן סלור. ולכן הרג אותו. ולפי שהיה ליצחק שהוא דין להרוג את עשיו. היה צריך להרוג את הבן שלו הרשע הזה עשיו. ולא רק שהוא לא הרג אותו אלא אהב אותו. על כי... צייד בפיו, ונראה לרשעים שאין דין למעלה, הנה עשיו עושה חיים, מקבל ברכות, כאילו רשע מרושע, לכן התגלגל בזמרי, לכן אצל זמרי לא רצה לתקן את עצמו וחזר לסורו, סיבב הקדוש ברוך הוא שהתגשם יצחק בגוף פעם שנית, כדי להתנקם מעשיו ולהראות שיש דין למעלה, ולכן בא פנחס והרג אותו, כן? בסדר? אחר כך אומר, והרע שבעשיו מה שהיה יכול להתקן, התגלגל בחמורו של רבי פנחס בן יאיר. אז שלוש כבר יש בחמור הזה. אמרנו ישמעאל ובלעם, ועכשיו גם עשיו נכנס לחמור הזה. כן? והחמור מעניין. זה מה שחלקים הטובים שהיו בו שיכולים לתקן, הלכו לשם. ככה מביא. טוב. אז אתה רואה שפירוש נפלא כאילו, דבר מעניין, שהרמה מפנו אומר שיצחק היה צריך להרוג את עשיו. עד כדי כך, לרוג גודל הרישות שהיה רודף, היה רוצח, היה ימות זכאי ולמות חייו, בן סורר ומורה. אבל הוא אהב אותו, כן? אז זה התוצאות. ואז ביזד יעסוק יעקב נזיד ויבוא עשיו לשדה והוא עייף. אומר, אל יתן עינה מן האדום, האדום הזה. אומרים חז"ל והוא עייף. גמרא במבטרה, דף ט"ו, עייפה חמש עבירות, י"ז עמוד ב', גמרא אומרת, חמש עבירות עבר עשיו באותו יום. כן, בעל נערה מאור עשר, רצחת הנפש וזה, למה? כתוב עייף. משם כתוב, עייפה נפשי להורגים. בקיצור, תפרו לו חמש תיקים. וזה מעשה היה מרבי רבי נתן אייבי, שהצפם הוא היה אצל הקיסר, אצל המלך, והוא היה מלומד המלך, הוא אמר, תראה, דוד המלך כתוב, מה כתוב עליו סיפורים ארוכים שהוא עשה מה שעשה? אומרים הכל, לא אומר דוד חטא, אין אוהל הטועה, ודאי. עשיו לא עשה כלום, כתוב בעייף. בן אדם עייף, אומר לך, לא אדוני, אתה יודע מה זה עייף? חמש עבירות עשה, זה תופרים תיקים פה, כמו בפרקליטות, זה לא הולך ככה, איך אתם עושים את זה? אמר לו, אני אענה לך תשובה עוד מעט. מה? טוב, המלך ישב לאכול. ואכל עם האצבעות, עם הידיים והרגליים, כמו שזה. ואז הוא הציא את הטבעת שלא תתלכלך, ואז גנב לו את הטבעת. רבי יונתן לקח את הטבעת, שם בכיס. אחר כך הביאו, היו צריכים את הטבעת, לחתום איזה משהו דחוף. אין טבעת, אין טבעת של המלך, דבר הכי חשוב במערכת. ואז תפסו את זה, אמרתי, תפסו את הקושי, זה המשרת פה. כנראה הוא חמד את הטבעת. כן, רוצה לקדם את הזכויות של הקושים, לך תדע. וקיצור, תפסו אותו, הרביצו לו מכות רצח. מה, תביא את הטבעת? הוא אומר, כלום, שום טבעת, שום כלום. ואז רבי יונתן שואל את המלך, למה אתה חושד בו? מה אתה זה? הוא אומר לו, מה, מי גנב? רק הוא היה פה. הוא אומר לו, למה הוא? אני פה. מה אתה לא חושד בי? אתה... מה, אתה גונב? לא שייך. הוא אומר לו, הוציא לו את הטבעת, נתן לו.
אומר לו, זה התשובה לשאלה שלך. אומר, צדיק כמו דוד המלך, שלא ירים את העיניים שלו מרוב פחד מהשכינה מעולם, כמו שאומר הזוהר הקדוש על הפסוק, השם לא רמו עיניי. דוד המלך, מרוב פחד מהשכינה, לא היה מסוגל להרים את העיניים שלו יותר מ-400. מרוב פחד מהשכינה. אז אתה יכול להגיד עליו שהוא עשה כאלה עבירות? צדיק הזה גדול? מה שייך? לא מתחיל. אלא כולה אומר דוד חתן טועה. אומר אבל עשר, עבריין, פרחח. טוב, עייף, מה אתה חושב? עייף. דת חמש עבירות עשה. כן? ואז, ואבוא עשה מן השדה, ואומר, עליתני נע מן האדום האדום הזה. אומרים, מה זה נע? נע מלשון מבושל למחצה, כמו שכתוב בקורבן פסח. אל תוכנו ממנו נע. מהיה מלבושל בן דרוסאי. כי באמת עדשים, אם אתה מבשל אותו כל צורכו, זה לא אדום. זה מרק צהוב, צהבב כזה. לא אדום. העדשים באמצע הבישול שלהם הופכים להיות אדום. בנע, שהוא בחצי בישול, כשהוא מבושל לגמרי, הוא לא אדום. אומר, עליתני נע, הוא עצר את הבישול באמצע, כי הוא רצה לאכול בן דרוסאי. עליתני נע מן האדום האדום הזה. כן? אחז אותו בולמוס, לא מסוגל לאכול, ורצה לאכול. עכשיו, למה בשלו עדשים? אותו יום מת אברהם אבינו. כדי שלא יראה את עשיו בן בנו יוצא לתרבות רעה, ואין זו סיבה טובה שיפתחו הקדוש ברוך הוא. לפי כך קיצר הקדוש ברוך הוא 5 שנים משנותיו. ולכן אכל מאכל אבלים. כן? אנחנו למדנו שהכיבוד הורים של עשיו היה משהו מיוחד. משהו משהו. כן, איך זה מסתדר עם יקום אבינו, יוכל מצדנו, ככבי לדבר, איך זה עובדה? יש יותר עוד נגיע, בסוף הפרשה נדבר עליו, טוב? על הכיבוד הורים שלו, משהו משהו. זה כיבוד הורים של גוי, כאילו סגנון אחר. איך שיהיה, הוא ככה רצה לאכול, ואז הוא אומר לו, יעקב, מכרח היום את בכורתך לי. כאן זה נקרא, במסגרת ההלכה, נקרא מעשה של סחטנות. אתה רוצה, תבקש 50 שקל, 100 שקל, כמה עולה סיר אוכל? מה אתה רוצה? מה פתאום לבקש בכורה? מה הקשר? אז באמת, ההסבר הוא ככה. מעשה סחטנות בהלכה. למשל, מונית פה בירושלים יורד שלג. מונית עולה מפה לשם 20 שקל, 50 שקל. בגלל שיורד שלג, הם מנצלים את זה. אומר לך, אתה תקוע, אתה לא יכול ללכת. אתה תשלם לי 100 שקל על הנסיעה. אז מה הלכה? הלכה אומרת כן, תגיד לו כן, 100 שקל. וכשאתה בא לרדת, אתה אומר, תן לו את ה-20 שקל ויורד. למה? זה מעשה סחטנות. אסור לו לעשות את המעשה הזה. הנהג יסכים, ישבור לו את הראש. אוקיי. בסדר? עכשיו, אם הנהג תפס לו את הארנק, רגע. אם הנהג תפס לו את הארנק ולקח לו את הכסף, זכה. כן, זה מעשה סחטנות, ככה הלכה. אסור לעשות את זה, ואם עשית, זכית. ככה זה. גם פה, יעקב עשה מעשה סחטנות. בוא נלך עד הסוף. נגיד, הוא עשה מעשה סחטנות. זכה, קיבל, שלו. ככה זה עובד. בסדר, מובן? ככה זה עובד העסק. זה פשט. אבל צריך להבין באמת מה הקשר בין הדברים. מה? זה מכילה עכשיו נהג מונית, על הדוגמה שמונה לא יודעים, עכשיו נהג מונית לוקח מישהו ירד שלג, לוקח אותו, קשה לו גם, הוא מסכן את עצמו. הוא לא עובד עכשיו... אתה צודק, יש פה בעיה. הבעיה היא שהחוק אוסר, החוק אוסר. אסור, החוק אוסר לקחת לו יותר. למה בלילה יש תעריף, לילה לא יכול לומר כלום? כי זה חוק, ככה מחלק את זה. זה מנהג העולם, כאילו, מה שהחוק אומר, מה הנוהל אומר, זה בסדר. יש נהלים, אסור לשנות מהנהלים, מובן? החוק קובע בזה, מנהג המדינה. חזר לעניין, ואז אומר לו, מה הקשר בכורה? יש איזה שתי הסברים נפלאים לקשר את הדברים. אומר, אברהם אבינו נפטר בערב פסח. היה יום תענית בכורות. תענית בכורות, אומר לו, יעקב, מה אתה רוצה שאני אכיל אותך? זה לפני עיוור, אסור לאכול, היום צום. תענית בכורות. אז מה אתה רוצה לאכול? אתה אומר לי, עליתני נא, מה? הוא אומר לו, אני אשכב, ואתה תשפוך לי את זה לתוך הפה, כאילו, אין לי כוח לאכול עכשיו עם כמו בן אדם. אומר לו, מה עושים? אומר, אתה יודע, בהלכה יש הרבה פטנטים, כביש עוקף, מה הפטנט שלך? אומר, אין בעיה, תמכור לי את הבכורה, אני אצום במקומך, ואתה משוחרר, תאכל. אבל לא, אין בעיה, עסקה טובה, לכן מכר לו את הבכורה. זה היתר מכירה הראשון שנעשה, כן, זה פרי מגדים.
ועוד פירוש יפה יש בזה ככה. אומר, הרי, והתרוצצו הבנים בקרבה. מה, כל אחד היה רוצה לצאת. הרי שבאו לשם ועבר, הפסיקו לריב. למה? מה הם שמעו שאמרו עליהם? ורב יעבוד צעיר. הגדול צריך לשרת את הקטן, נכון? אז כל אחד כבר לא רצה לצאת. כל אחד אומר לשני, בכבוד, אתה ראשון. למה? כי מי שיוצא ראשון, מפסיד. עכשיו, מי יצא ראשון באמת? עשיו, הוא צריך לשרת את יעקב אבינו, בעזרת השם. אז אם כן, פה יעקב אבינו פתאום, הוא מבקש ממנו עשיו, שישרת אותו. הוא אומר, אני אשכב, ואתה תתחיל פה, בדרך של עבדות, לשפוך לי את המרק לתוך הפה. הוא אומר, אדוני, מה זה פה? אני לא, אסור לי לשרת אותך. הגדול משרת את הקטן, ולא את קטן את הגדול. אומר לו, מה הפתרון? אומר לו, תמכור לי את הבחורה, אני אהיה הגדול, ואני אשרת אותך. אומר לו, אין בעיה. זה היה, לכן, זה הקשר הדברים בדבר הזה. עכשיו, רבינו יוסף בכור שור, זה אחד מהראשונים, הוא אומר, כיפשו אותו בלי חוכמות. הם היו אנשים מאוד אמיתיים ודוגרי. יעקב אבינו היה איש אמת בצורה קיצונית, והוא לא היה משקר בכלל. והוא אמר לעשיו בפנים, שעשיו בא והלך למות, אמר לו, יעקב, אני מעוניין שתמות ואני לא רוצה להחיות אותך. אמר לו, מה עשיתי לך? מה אני מפריע לך בכדור הארץ? הוא אמר, יש לך בכורה, ואם אתה תמות, אני הרשת בכורה, הרווחתי, אז למה אתה רוצה שאני אתן לך לאכול? ככה יעקב מדבר דוגרי. אומר לו עשיו, אומר, זה הבעיה שלך, בכורה. אני אמכור לך את הבכורה, קח אותו בחינם, לא צריך אותו, וזהו, לא אפריע לך מה שאני אומר, לא, אין בעיה. אומר לו, אם ככה, אני לא אכפת להשתחיה. וככה עשו עסקה. הרי שגילה יעקב, עשיו, שעל ידי הבכורה הוא איבד גם את הברכות, אז הוא אמר, יקרבו הם אבל אבי והרגע את אחי. אומר, עכשיו אני ארצח אותו, ואז אני ארש אותו ואקבל אותו. מה שהוא רצה לעשות לי, שלא להיות אותי, אני עכשיו אעשה הפוך. וזהו, אומר המדרש, יקרבו ימי אבל אבי. אומר המדרש, אקרב מיטתו של אבא, בכדי לרצוח את יעקב. אומר, אני לא יכול לרצוח אותו כשאבא חי, כי הוא היה מכבד הורים. הוא אומר, מה, אבא שלו חי, הוא רוצח לו את הילד שלו? איזה כיבוד הורים זה? הוא אומר, אז מה הפתרון? הוא אומר, אני אעשה המתת חסד. אני קודם כל ארצח את יצחק, ואחר כך אני ארצח את יעקב. ככה אומר המדרש רבה. יקרבו ימי אבל אבי, הקרב, זה כיבוד הורים של גוי. הוא אומר, הקרב מיטתו של אבא, ואז אני אוכל להרוג את אבי, את אחי. זה המתת חסד שלהם, כן? זה סגנון אחר. המתת חסד. המתת חסד, כן. בפנינו זה ממומס. מקסיקו, אם אחד גוי פגע בגוי במערב, פצע אותו בתאונת דרכים משהו כזה, הוא יחפש להגיע לבית חולים להרוג אותו, שלא דבר. יחפש להרוג אותו, שלא דבר. כן. בפנינו זה ממומס. לא איפה ממומס. צדק, צדק תחבר אותו עם יעקב, שבגימטריה עשיו, זה מכריע את עשיו. אבל אם את הצדק תחבר אותו עם עשיו, זה בגימטריה רשע. יפה מאוד. זהו, זה היה כאן הוויכוחים שהיה פה, בקיצור, דיבר, יותר מדי דיברו דוגרי, כן? וזה עוד פירוש בזה, אם כבר התחלנו, יקרבו ימי אבל אבי והרגע את אחי. אומר הרבי הגדול, הרבי רבי שמחה בוני מפשיסחה, מביא את זה בפרדס יוסף, אומר, הרי תורה אגון העגנה ועצו למצלה, יעקב אבינו יושב ולומד תורה, איך תצליח להרוג אותו? בחיים לא, אין מצב. אומר, מה יעשה? יקרבו עם אבל אבי, ואז הוא יישב שבעה, ואבל אסור בלימוד תורה, ואז אני אצליח להרוג אותו. אומר, אי אפשר ללמוד הלכות אבלות. אומר, מכאן, כשתורה שלא בשמחה, היא לא אגו נאגנה ולא עצו למצלה. נכון שבימי אבלות אפשר ללמוד, אבל זה תורה שלא בשמחה. תורה שלא בשמחה, אין בה מעלה כל כך. וזהו, יקרבו ימי אבל אבי, והרגע את אחי. כן, הכל נרמז בפנימיות, כן. ואז, אז עוד עניין, מה זה העניין הזה של ה... של ה... קניית הבכורה, מה העניין הזה? הרמב"ן אומר שהבכור נוחל את מעלת האב ושררתו עליו, שיהיה לו כבוד ומעלה על צעירו.
וזה מה שאומר ליצחק, אני, כמו שאחר כך יעקב גונף את הבכורה, את הברכות, אני בנך בכוריך. מה זה הבכור? אומר, הבכור זה הבן הדומיננטי שיש לאדם, שמלווה אותו במשך החיים. הבן הבכור של האדם הולך עם אבא במקרים של שצריך לכבד במעמדות או מה שלא יהיה, הוא הולך עם הבן השעה הגדול שלו. וזה המעלה הגדולה שיש בבן בכור. עכשיו, מה שקרה כאן עם יצחק, עשיו, שאברהם אבינו נפטר, עשיו יצא לתרבות רע, כמו שאומר המדרש רבה, שאמר עשיו, אם מידת הדין פגעה באברהם אבינו, אין לו שכר ולא עונש בעולם. למה? הוא חשב, מבחינתו, צדיק כמו אברהם אבינו צריך לחיות לנצח. אין מוות בעולם. מה פתאום מוות? אין דבר כזה. ואם פגע בו מידת הדין והוא מת בגיל 175, אין שכר ועונש, והוא יצא לתרבות רעה, נכון? מצא סיבה למסיבה, כן? רק סיבות צריך. יצא לתרבות רעה. ואז יצא לתרבות רעה, ולא הגיע ללוויה של אברהם אבינו. והיה כאן בושות. מה בושות? ליצחק. יצחק אבל, עונן, הולך בלוויה, לבד. כולם מתלחששים. איפה המיסטר? איפה עשיו? הוא צריך ללוות את אבא, להיות איתו במצב. איפה הוא? הוא עושה חיים. הוא הלך לשדה, פתח חיים חדשים, מפלגה חדשה הקים. אומר לך, זהו. אז זה כאב ליעקב. והוא אומר לעשיו שהוא הגיע מהשדה אחרי הלוויה, אמר לו, איפה היית בלוויה? למה לא באת? אתה בכור? אמר לו, אני לא רוצה את זה, זה לא בשבילי. אמר לו, אתה לא רוצה, תתפטר, אני אקח את זה, אני אהיה במקומך, אבל אתה לא יכול להשאיר את אבא לבד, כולם דיברו, איפה, מי פה, אם אתה לא היית, אז אני אבוא במקומך, אבל אתה לא יכול לקרוא לעצמך בכור והכל, ולא לייצג, אתה חייב לייצג. זה פירוש נפלא של דרשות הר"ן להסביר כפשוטו את הדברים מה שהיה פה. וזה מה שאחר כך אומר הרמב"ן, כשאחר כך הוא גונף את הברכות כביכול, אז הוא אומר, אנוכי בנך בכוריך, כן? אנוכי עשיו. אבל הוא לא בכור. מה זה בכוריך? אומר, אני לוקח את התפקיד של עשיו בכוריך. עשיו בכוריך, הוא לא מייצג אותך, אני אוכי עשיו בכוריך, אני לקחתי ממנו את התפקיד הזה לייצג, ככה הרמב"ן אומר. מובן? לא שהוא בכור באמת, עכשיו. אלא זה מה שתמון פה בדברים, כן? אז אומר, כן, זה היה העניין של קניית הבכורה, שאברהם אבינו זכה בזה, וסב סנה אותו על הדבר הזה, אבל בכל זאת השלים עם זה והודה לו על הברכות, כמו שנראה במלאך בפרשה, והישלח רואים באמת שהמלאך הודה לו על הברכות. כן, ואז יצחק אבינו יושב אצל פלישתים, ואז הוא אמר על רבקה שזה אחותו, וישקף המלך בעד החלון, והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. אז אומר, מה זה מצחק? מה זה בחלון? איך יכול להיות שהיה דבר כזה חוסר צניעות? הזוהר הקדוש אומר, חלון זה עניין של המזלות, חזה בכוכבים. כמו שכתוב, מן החלון, תקרא ותיאבב אמסיס רע. מה? ראתה בכוכבים שהוא נפל. גם פה, ראה בחלון בכוכבים. אבל התניא המוציא, לא מוציא את זה מדי פשוטו, אומר פה חז"ל, באים ללמד אותנו שהוא הגיע לדרגה של אדם הראשון קודם החטא. האבות הגיעו לדרגת אדם הראשון קודם החטא, ולכן לא היה להם בושה בענייני צניות בעניין הזה. כן? וזה הם מסבירים, הרמב״ם אומר במורה נבוכים, על ידי זה שהאדם הראשון חטא, שאכל מעץ הדעת, הוסיף לעצמו שכל, עד עכשיו הוא לא ידע שהוא ערום. אחרי שהוא אכל מעץ הדעת, עכשיו נפל לו הסימונים, כמו שאומרים, ועכשיו הוא יודע שהוא ערום. איך אפשר לומר דבר כזה? אחי החטא הביא השלמות לאדם, אומר הרמב״ם, אומר לא, מה פתאום? אומר החטא הוסיף לו תאווה על תאוותו. ברגע שאין תאווה בדבר, אין בושה. כל הבושה נעשית בריבוי התאווה. כמה יותר תאווה יש, יותר בושה. דוגמה לדבר, אתה מתארח אצל מישהו,
אתה מוכן לשתות ולא לאכול. אתה מתבייש לאכול, אבל מוכן לשתות. למה? כי פחות תאווה יש בשתייה מאכילה. וגם באכילה אולי הוא ייתן לך לחם את התאכל, הוא ייתן לך מיני מעדנים, תתבייש לאכול. כמה יותר תאווה בדבר יש יותר בושה. ככה זה עובד. אומר גם פה, אדם הראשון, תווסף לו תאווה על תאוותו, ואז הוא יתבייש, הוא ערום. לפני זה, לא ראה בזה שום חסרון. האבות הקדושים זיקחו את עצמם בצורה כזאת שהתפשטו מהגשמיות לגמרי. ולכן גם כן לקמן, פרשה הבאה, יעקב אבינו מנשק את רחל. יעקב אבינו היה צדיק מושלם וראובן ראשיתוני. למה זה? אומר, הוא הגיע לשלמות, כמו אדם הראשון קודם החטא, שלא היה בהם עניין התאווה כמעט לגמרי. רחוק מזה כמזה המערב, כפשוטו ממש, כן? טוב, זה... כן. מי? מצד שני, אין אפוטרופוס לעריות. יש בזה ריטב"א. הריטב"א במסכת עבודה זרה, דף י"ז, הגמרא מספרת שמה שאולה היה רוקד עם כלה על הכתף, כן? כיצד מרקדים לפני הכלה, אומרת הגמרא מול התלמידים שלו, האם זה ככה, זה הנהגה? אמר להם, אם דומה ביניכם כקשורה, אז מותר לכם. אז הריטב"א אומר שצדיקים מופלגים, אנשים צדיקים מיוחדים, יש להם היתר בתחום הזה, שלא פוגע בהם שום דבר מהעניין הזה. זה הגמרא גם בברכות דף כף, נכון? מי? רבי זרע, רב זביד, היה עומד בבית התבילה ומורה להם איך לטבול. אמרו לו, אין לך יצר הרע, אמר להם, זה דמי בפני כקקי חיוורי, כמו ברווזים לבנות, ככה רש"י אומר. זה סוג... עכשיו, כאילו, כאילו, זה גמרא. זה אומר הריטב"א, אומר הריטב"א, שזה הריטב"א אומר שזה צדיקים מיוחדים בתוך הצדיקים. לא כל אחד ראוי לזה. הנה אתה רואה רב עמרם חסידה איזה ניסיון עלה לו, רבי עקיבא איזה ניסיון, כגמרא בסוף מסכת קידושין. היו צדיקים מיוחדים שהגיעו לרמה שכזו, מיוחדים. מסופר על הצמח צדק מוויז'ניץ, שפעם אחת הגיעה אליו אישה, הגישה לפניו פתק, ואז הוא הושיט היד לשלום. ואז המשרת הוריד לו את היד. הוא לא הבין שזה אישה, הוא חשב זה איש. למה? האיש שיצא אמר לו, רבי, מה זה? הוא אומר, אני, היא אישה שעבדה על עצמה חזק. כל אישה שמגיעה זה שם אדונות אני רואה. היא עבדה על עצמה, ראיתי שם הוויה, חשבתי זה איש ולא אישה. ככה. זאת אומרת, כן, יש דבר כזה צדיקים לא רואים. היה הרב הגדול, איך קראו לו? אחד מהצדיקים של רוז'ין. הוא היה אדמור של רבי לא צ'ורקוב השני. קיצור, הוא היה בתל אביב גר. היה גר בתל אביב, אה? לא. הוא היה גר בתל אביב. הוא היה אחד מהצדיקים, נין של רבי ישראל מרוז'ין. והוא היה מסתובב בדיזנגוף ברחובות בהרבה זמן, ועם עיניים פתוחות, וכולם לא הבינו אותו, איש אלוקים קדוש, ככה מסתובב ברחובות, מה זה? ועד שתפסו, פעם אחת היה שם איזה תאונת דרכים מאוד קשה ובלגן, והוא הסתובב רגיל, כאילו לא קרה כלום, הבינו שהוא לא רואה כלום. כן, אבל זה צדיקים מיוחדים, לא כל אחד בדרגה כזאת, זה צדיקים מיוחדים, והריטב"א כותב את זה. וזה, יש בתוך התנאים ומוראים אפילו, היה גם חלוקה בזה. שזה סוג צדקות מסוימת, סוג נשמה שהיא לא שייכת לזה. אבל בכל זאת, עם העתיים. מה? יש מעלית העין. כן, לא, כן. שכחתי איך קוראים לו. טוב, האוסטיטניה, איך קראו לו. אוסטיטניה. כן. זה שהלך לקבר של אור החיים בזמן השואה. כן. ואז הוא פעל מה שפעל, שלא יהיה, אומר שלא יהיה. כן. כן. טוב, ממשיכים. אז זה האבות הקדושים, ככה בלתניא פה מעריך שבאבות הקדושים יגיעו לדרגת אדם הראשון קודם החץ. אחר כך... לא חושב שנשק יעקב אבינו. לא, וישק יעקב לרחל. וישק יעקב לרחל, וישק יעקב לרחל, וישק יעקב לרחל. אז מה זה וישק? כן, אז אם כן למה בחר? אם הוא שגם בחר, וישק וראה יעקב שיפרד חבורה. זה ודאי ככה. אז הוא בחר. אבל זה כיפשוטו, אל תגיד לו. זה התאבקות רוחה ברוחה, זה וישק. מה
טוב, אתה רוצה להגיד דרשות, תגיד, אבל אין מקרה, יוצא מדי פשוטו. כן. רק כך, באו אליו אבימלך, פה יש בספר תפארת שלמה מרודומסק, אומר באו אליו אבימלך ואמרו לו, לך מאיתנו. כן? זרקו אותו, את יצחק אבינו זרקו אותו. כן? ואז, כן? אומר, באו אליו בחזרה, ויאמר עליהם יצחק, מדוע באתם אליי, ואתם שנאתם אותי, ותשאר לכוני מאיתכם? ויאמרו, ראו ראינו, כי היה אדוני עמך. הוא מפרש ככה. אומר, יצחק אבינו היה פחד יצחק. כל מקום שיצחק אבינו היה גר, כל המקום היה מקבל יראת שמיים בזכותו. המשטרה לא היה צריכה להיות תחנה, כמו בבני ברק, פעם לא היה תחנה בבני ברק. לא צריך, כולם יראי שמיים, הכל בסדר. כן? ראו אומר, הם אמרו, כולם אמרו, זה בזכות יצחק. לא יודע בדיוק. אז אומר, ראו, ראינו, הם אמרו, ראו, כולם אמרו שהצדקות, כולם מתנהגים יפה, הכל יראת שמיים. אמר, כולם אמרו, זה בזכות יצחק. אבימלך אמר, מה פתאום, זה אנחנו הצדיקים פה. זרקו את יצחק. רק זרקו את יצחק, נהיה שמה סקנדלים. ואז אומר, בוא, תחזור אלינו. אומר, ראו, ראינו, ראינו שיש לנו עירה, והכל היה בזכותך. לכן, באו לבקש ממנו סליחה, ואז אומר, ויעש להם משתה, ויאכלו וישתו. אומר, אתם רוצים עכשיו עירת שמיים, לחזור לכם לגור, אני לא יגור. עשה להם משתה, ועל ידי הפעולה של המשתה, פעל בהם בירור ניצוצות, כמו שידוע. ככה הוא מסביר בספרת שלמה ורודומסק. כן? ואז, בא, אנחנו, כן. חז"ל אומרים על, על בהמשך למה שדיברנו, יצחק אבינו. חוסך שבטו שונא בינו. ואוהבו שחרו מוסר. חוסך שבטו שונא בינו, מי זה? אברהם, שלא יקה את ישמעאל, ויצחק, שלא יקה את עשיו. עד כדי כך ראינו באריש שהיה צריך להרוג אותו אפילו. אלא אוהבו שחרו מוסר, מי זו? בת שבע שהקטה את שלמה, נכון? הם המלכות. בכל זאת, יש פה הרש"ר הירש משהו מעניין. אומר, שחנוך לנער על פי דרכו גם כי יזקין לא אסור ממנה. אומר הטעות שהייתה כאן ליצחק אבינו זה שהוא נתן לעשיו לשבת על ספסל הלימודים כמו יעקב, וזה היה טעות. יעקב, עשיו היה, יצחק ליעקב זה התאים, לעשיו זה לא התאים. היה צריך למצוא לו סגנון אחר, לעשות אותו מנהל ישיבה, לעשות אותו לא יודע מה, הוא היה בעייתי, פראקטיבי, צריך לעשות לו פעולות, לעזור לו. אבל אבא שלו שלח אותו לישיבה ללמוד יחד עם יעקב, וזה גרם לו לצאת תרבות רעה. אומר, ולכן זה חוסך שבטו שונא בינו. אומר, צריך אדם לדעת שלא כולם מתאימים לאותו צורת חינוך ולאותו דבר. כל אחד לפי דרכו, לפי הדרך שלו. טוב, הרש"ר הירש, פה בפרשה. מעניין, אה? טוב, בסדר. וככה אומר הגר"א במשלי, על אדם שאומר ככה, אומר, אל תחפש לשנות תוואים, תשתמש בתוואים שיש לך לנווט אותם לצד החיובי. ולכן חז"ל אומרים, מי שנולד בגמרא בסוף שבת, מי שנולד במזל מאדים, או יהיה שוחט או רוצח, ללמדך. שאם אתה יודע שיש לך נטייה, אז בוא תלמד שחיטה, בוא תהיה בכיוון הזה. אבל אל תחפש לשנות בן אדם. הוא במזל מאדים, הוא צריך להיות או שוחט או רוצח. אתה אומר לו, לא, בוא לישיבה, תלמד כל היום. אומר, הוא לא בשביל זה. הוא צריך לעשות משהו, הוא לא בנוי לזה. אל תחנך אותו בדרך אחרת שאתה רוצה שילכו בה, אלא הנוח הנער פי דרכו. ככה הגר"א שם במשלי כותב גם כן את הדבר הזה. טוב? עכשיו אומר, רבנו בחייה, יש לו פה דברים נפלאים, מוסר השכל. ויעשה איש יודע ציד איש שדה ויעקב אשתם משה באוהלים. אומר, כי בין הכתוב לומר, אף על פי שהיו האחים האלה תאומים, נוצרו בבטן בזמן אחד, אין מעשיהם דומים זה לזה, אלא שתי הפכים, וכל מידותיהם חלוקות זו מזו. עשיו נמשך אחר תענוגי הגוף, ויעקב נמשך
אחר עצת הנפש. וזהו יעקב איש צד, איש יודע צייד. אומנותו של אדם בטל. כן, היום שוכרים אותו לכנסת. ומי שרודף אחר תאוות העולם, איש שדה, כאילו אמר איש האדמה. אדם מגושם, אדם שכל כולו חומר, ולכן נקרא שמו אדום, מלשון אדמה, שהיה אפריי. לעומתו, יעקב אבינו היה לגמרי רוחני. אומר וידוע שהשתדלותו של אדם במאכל ומשתה, ואותו משתעשע בצייד שהם תענוגי הגוף בעולם הזה, היא סיבה להבזות עבודת השם, ולעשות את התפל, את העיקר תפל, ואת התפל שהם תענוגי הגוף עיקר. זה הזוהר הקדוש אומר את זה במילים אחרות, תוקפה דגופה חולשה דנשמתה. אדם מחזק את הגוף, תוקפה דגופה זה חולשה לנשמה, זה שתי הפכים, זה לא הולך יחד. זה אומר, וזה מידתו של עשיו, ויוכל וישת, ויקום וילך, ויבי איזה סבתא בכורה. ובעל מידה זו מוצא את עצמו עקוב לבסוף. הוא מגלה בסוף שהוא אכל אותה. וזה מה שאומר, ויעקבני זה פעמיים. את בכורתי לקח, והנה אתה לקח ברכתי. אומר רבנו בחיי, ואם יתאם נופת וצוף ותענוגים, אינו אלא לפי שעה. שעה הזה זה 63 שנים, כן? מה שהוא גנב לו את הבחורות, הם היו בגיל סמך גמל. והוא עתיד שידאג ויתנחם באחריתו, ויצטער מאוד על זה. וזה מה שקרה בסוף, ויצעק צעקה גדולה ומרה. וזה מה ששלמה אומר במשלה, נופת תיטופנה שפתי זרה, ובסוף אחריתה מרה כלענה. אומר רבנו בחיי, זו דרכו של עשיו וכל התומכים משוריו, שההתחלת החיים שלהם נראית מצליחה, עושים חיים, דורסים על כולם, מצליחים, נהנים מהחיים, בסוף מרק הלענה. אבל דרכו ומידתו של יעקב אבינו בהפך מזה. איש תם, הפך יודע צייד, ויושב אוהלים, הפך מאיש שדה. אומר, ומה שרצה עשיו לקנות, נזיד עדשים, רצה עשיו יעקב למכור. שהוא רדיפת התאבות ובקשת תענוגי העולם הזה שאם שילם לנזיד עדשים. לפי שיתוב העולם ושלוותו וכבודו אינו אלא גלגל כעדשה שהיא עגולה. ועל כן רצה למכור ולהחליף חיי שעה בחיי העולם. היא עבודת השם שהייתה בבכורות. כן? זה משהו מעניין שרואים פה אצל עשיו, זה לימוד לקח, כל הפרשה פה, איך היא מתחילה ונגמרת, רואים פה בן אדם עושה חיים, מצליח מאוד, והכל שלו, ושולט על הכל, הבסוף, איך הוא נדפק, ואיך הוא זה, ואותו יעקב יושב, לומד, מי הוא, מה הוא, מפסיד, לא מצליח, הבסוף הוא מקבל את הכל, והוא זה שמצליח, כן. הוא מאמין בברכה של יצחק? אתה רואה? כן, בטח, כן. אה, הוא מאמין בברכה, אבא שלו, כל מיתו זה אבא שלו. אבל הוא מאמין בברכה, הוא לא מאמין, הוא רשע. הוא יודע שאבא זה צדיק, הוא יודע אבא זה ציפות, זה לא נכון. הצדיק, מה, הוא יודע שהוא יודע אם זה צריך להיות דתי. לעתיד לבוא בסעודת תורו של לוויתן, לעתיד לבוא בסעודת תורו של לוויתן, כתוב שעשיו יגיע וישב שם. ויבואו מלאכי השרת להוציא אותו, הוא יגיד להם, אני בעטתי בכם בשולחן של אבא, מתחת לשולחן, הייתי בועט בכם, אתם תוציאו אותי? עד שיבוא הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו ויוציאו אותו. אתה מבין? זה, הוא היה בועט במלאכים, כן. בקיצור, זהו. ואז מגיע העניין של הברכות, ואז יצחק רוצה לברך את עשיו, ואז אומר לו, בוא תעשה לי סעודה. מה? דיברנו על ההפך מהתאבות עולם הזה, מה זה הסעודה הזאת, מה היא עושה פה? בספר המספיק לעובדי השם לרבי אברהם בן הרמב״ם בשער הפרישות מדבר בזה באריכות.
אומר מה שביקש יצחק, מה שביקש יצחק סעודה, אומר לא רצה לברך אותו סתם, אלא רצה שיהיה לו מראה הנבואה, שלזה צריך שיהיה שמחה גדולה, שאין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. ולכן אמר לו, בוא תעשה לי משהו טוב, כאשר אהבתי, כדי שאני אשמח ויהיה בשמחה גדולה, ואז אני אוכל לברך אותך במראה הנבואה. כן? אז זה אמר לו, אחרי שבסוף הוא בירך אותו והכל התמיד, יעקב, אומר לו גם ברוך יהיה. למה? אומר, היה פה מראה נבואה, ואם זה נבואה, זה אין צחוקים בזה, זה ודאי שזה הלך למקום הנכון, ולא למקום השלילי, זה הלך למקום הנכון. ככה הוא מסביר שמה, שזה עניין של הסעודה. בזוהר הכל, זה מספיק, רבי אברהם בן הרמב״ם. וזה אומר לו, עשה לי מטעמים כאשר אהבתי. זוהר הקדוש. זוהר הקדוש אומר, כאן מי מדבר למי? כאן זה מדבר יצחק. יצחק זה משל לקדוש ברוך הוא, לשכינה. ומדבר עם יעקב ואומר לו, עשה לי מטעמים כאשר אהבתי. השכינה מדבקשת מעם ישראל, יש שתי סוגי עבודת השם. יש שתי סוגי מטעמים. מה שתי סוגי מטעמים? יש אוכל ספרדי ויש אוכל אשכנזי. יש אוכל שהוא מתוק מעיקרה, כל האוכל מלא סוכר. כן? סוכר מתוק. אבל יש לך אוכל שהוא חריף, אומר וחמוץ, וזה טעים מאוד, אוכל ספרדי. כן? אומר, זה שתי סוגי עבודת השם. יש עבודת השם, עבודת הצדיקים, שהם מצליחים לשבור את היצר הרע לגמרי, כמו דוד המלך שהרג את היצר הרע, והם הופכים אותו לקדושה. אין להם היצר הרע בכלל, הם הופכים אותו לקדושה. בכל לבביך, בשני צעריך. אבל רוב האנשים הם לא כאלה. רוב האנשים יש להם יצר הרע עד הרגע האחרון שלהם. כל הזמן יש להם יצר הרע. ומה העבודה שלהם? רק להכניע אותו, להכניע אותו ולהכניע אותו. אומר, אז אדם יישבר בקרבו, יגיד, נו, אף פעם אני לא אצליח להתפטר מהיצר הרע הזה. אף פעם. עד 120 שנה, עד הרגע האחרון, עד זבול הבטרה איתה. יצר הרע רודף את הבן אדם. הוא אומר, מה יהיה הסוף? אומר לך, יש שתי סוגי נחת רוח לבורא עולם. מעבודת הצדיקים ומעבודת הרשעים. קוראים לזה עבודת הרשעים, פירושו שכל הזמן יש להם ניסיונות. אף פעם לא תתפטר מזה. לא תחשוב שתגיע לאיזה גיל או לאיזה מצב שאתה תתפטר מהיצר הרע. לא, הוא רק הולך ומתעצם ומחפש לך פתרונות אחרים. כל גיל יש את היצר הרע שלו ואת הסגנון שלו. יצר הרע תמיד מתעסק עם בן אדם. ולכן אומר, זהו, עשה לי מטעמים כאשר אהבתי. שתי סוגי נחת רוח לבורא עולם, כמו שיש שתי סוגי מטעמים, ככה מבקש הקדוש ברוך הוא מיעקב, מכנסת ישראל, שזה מה שיעשו לו עבודת השם. ורבקה שומעת. מה זה רבקה שומעת? ברגע שיעקב דיבר, שיצחק דיבר עם עשיו, הם דברו בשקט, הם הבינו שיש פה את רבקה בעייתית, שהיא לא אוהבת את עשיו. ממש, כן, זה היה בולט, שרבקה לא אהבה את עשיו. עוד יצחק אהב את עשיו, אבל הוא לא שנא את יעקב. זה היה בן טוב, אבל הוא אהב את יצחק, את עשיו, אבל לא שהוא לא אהב את יעקב. אבל רבקה, היא לא אהבה את עשיו, היא עדיין יש לה עסק יותר מדי טוב, כן? והיה מה לפחד ממנה, כמו שבאמת זה מה שקרה בסוף. אז רבקה, אז הם דיברו בשקט. שיצחק ועוד הם תיאמו ביניהם עמדות, ולכן כמו שסבא היה אומר את הפירוש, שאמר לו אני אדבר בכל כל יעקב, והידיים ידי סבא, אומר לו אתה רואה שיש פה בעיות, אז איך אתה מברך אותו? יש לך בעיה פה, יש סתירה. אומר לו הם תכננו שזה יהיה ככה בנוי כדי לתחמן, אסור ככה, צורה כזאת של הסכם. אז אם כן הם דיברו בשקט ובכל הדברים, איך רבקה שמעה? ורבקה שומעת רוח הקודש. היא הבינה ממה שהיא שומעת, דברים שאי אפשר לשמוע, מדברים בשקט והיא שומעת, היא הבינה שהיא צריכה לפעול פה ולא לעשות, לא לשבת בשקט. וזה מה שאמרה לו, עליי כלילתך בני, אומר המדרר, אומר פה התרגום, אומר לי, עליי התאמר בנבואה, זה אונקלוס, זה לא תרגום יונתן, מעריך, זה פירוש אונקלוס, מילה מילה. פה פתאום הוא חורג, עליי כלילתך בני, לי נאמר בנבואה.
זה משהו מיוחד ביותר. עליי, לי נאמר בנבואה, מה שייך להגיד עליי קללתך בני, מה מכפת לי קללות איפה הולכות? אלא נאמר לי בנבואה שאתה חייב לעשות את זה. כי יעקב אבינו היה צדיק, תיתן אמת ליעקב, לא מסוגל לשקר, לא רוצה לשקר, אין לו עניין לשקר. ופה אמא שלו מכריחה אותו, והוא לא יכול אחרת. והוא חייב לעשות את זה, וזה אומרת לו עליי קללתך בני. ועוד פירוש בזה. רבקה הייתה גלגול של חווה, ככה אריזל אומר, ויעקב אבינו דיוק, זה גמרא כבר ברבי בן האב ברבתרא, שדיוקנו כן דיוקנו של אדם הראשון, הוא היה גלגול של אדם הראשון ודומה לו ממש, כן, והוא דמותו במרכבה. אבל יעקב אבינו שלמות, השלמות של אדם הראשון, שלמות כאדם הראשון קודם החטא. עכשיו היא אמרה לו, אני גרמתי לך את הכללה בגלגול הקודם, חווה, נכון? היא גרמה את החטא לאדם הראשון, ולכן הוא חטא. באה עכשיו אומרת לו, עליי קללתך בני, אני עכשיו צריכה לתקן מה שעשיתי בגלגול הקודם. וזוהר הקדוש פה מעריך, וייתן לך אלוהים מטל השמיים, 10 ברכות יתברך יעקב. בדיוק כנגד 10 כללות שהתקלל אדם הראשון, בחטא עץ הדעת. והזוהר עושה הקבלה, כל כללה, איפה הברכה? קוץ ודרדר וכאן, כל דבר, הוא מסדר את זה מאוד בריחות. איך קיבל 10 ברכות? תיקון ל-10 כללות. ממש תיקון. וזה היא אומרת לו, עליי קללתך בני. אני בגלגול הקודם גרמתי לך כללה, ועכשיו אני אמורה לתקן את זה. עכשיו אני שולחת אותך, ואני מתקן אתך את הכל, וכל הכללות שקיבלת עכשיו יהפכו לברכה. לכן היא עשתה את זה, והוא השתכנע ושיתף איתה פעולה והכריחה אותו. עכשיו, כדי לעשות את הפעולה הגדולה הזאת של הרמאות הזאת, אז היא הייתה צריכה להלביש אותו את בגדי עשיו החמודות, אשר איתה בבית. מה זה הבגדים האלה? זה בגדים שחמד אותם ממי? מנמרוד. כן? מה פתאום, בשביל מה ללבוש את הבגדים האלה? והם עושים איזה סיפור מהבגדים האלה. עד כדי כך, שהזוהר הקדוש בא ואומר לי, כן? ו... כן? וזה רגע, הוא אומר כאן המערוך הוא גם בשאר גלגולים, וזהו, וזה לך כך לי, לתיקוני. מה שהמשכתי עם חווה, כן? ולך כך לי, לתיקוני, ושמע בקולי. כמו ששמעת בגלגול הקודם בקולי, גם עכשיו תשמע בקולי. ככה הוא ממשיך. בעל התניא ממשיך עוד. אומר לכן, הפעולה הזאת של הברכה נעשתה ברמאות. אי אפשר לברך ישר, למה צריך לרמות? אומר כי כמו שהכללה באה ברמאות, כמו שכתוב הנחש היה ערום, היה כאן עורמה ושקר, גם הברכה היא התיקון והברכה היא צריך לבוא בעורמה ושקר. ולכן מידה כנגד מידה, לכן הדבר נעשה דווקא ברמאות. ולכן אומר בנחל קדומים הרב חידה, שלכן היא פחדה בסוף רבקה ואמרה, למה אשקל שניכם יום אחד? אומר כמו בגלגול הקודם, שניהם נטרדו, זה מהעולם הזה, זה מהעולם הבא, קין והבל, נכון? מה, מי זה גם אשקל שניכם יום אחד? מה? עשו ויעקב, כן? קין והבל. אומר שהוא, קין יהיה רשע, מעולם הבא הלך, והבל הלך מהעולם הזה. לכן היא פחדה שזה קורה לה עוד הפעם בגלגול הבא, היא התאהבה. לכן אומר, לכן זה ההסבר למה היה לה סיבה לפחד מהדבר הזה. עכשיו היא אומרת לו, תיבש את הבגדים החמודות. למה צריך את הבגדים החמודות? הבגדים האלה עליה מעלה גדולה. קראת שכדי כך שבזוהר הקדוש כותב, וירח את ריח בגדיו. אמר יצחק אבינו הבין שיש פה משהו מוזר. ריח גן עדן נכנס, הוא מכיר את עשיו, הוא הכיר אותו טוב, לא מהיום ולא מאתמול, הוא יודע אם יש לו עסק, אף פעם אין איתו ריח גן עדן, זה לא חידוש מי זה עשיו. פתאום, יש פה ריח גן עדן. יצחק מתפלא, והוא אומר לעשיו, כנראה אתה לובש את הבגדי החמודות, ולכן יש לך ריח גן עדן, בגדים של אברהם האדם הראשון. וירח את ריח בגדיו, ריח בגדיו, מה זה מה הבגדים, יש לך ריח טוב. אומר בוא תיגש אליי, ואז הריח אותו. אומר זוהר הקדוש, אומר לא, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם.
אני רואה שזה לא הבגדים, אלא זה אתה בעצמך. הבן עצמו זה לא הבגדים, אלא זה אתה בעצמך. בהתחלה הוא טעה שזה הבגדים, עכשיו הוא רואה שזהו עצמו. יעקב אבינו לא צריך את הבגדים האלה, והיה לו שכינה, והיה לו איתו גן עדן גם בלי הבגדים. אז בשביל מה היא הייתה צריכה להלביש לו את הבגדים? מה היא הרוויחה בזה ומה עשתה בזה? מה אתה רוצה? יצחק אבינו כתוב הימש. הוא נגע, בבגדים הוא נגע. לא, אה? בימושהו. בימושהו. בעיזים. כן, איך אתה, בבגדים אתה נוגע בחוץ, אתה רואה שאתה נוגע בבשר. הוא אומר, שמה לו אורות גדי עיזים על צוואריו. שמה לו על כל, עטפה אותו ב... עכשיו הוא חושב, בחוץ הוא נוגע, בקוריה והכל. ככה. תראה, יש שם ריח של גן עדן, אני מאמין שגם אם לך איזה ריח גן עדן פה הייתה... הכל היה רץ פה. בכל זאת הוא רצה, הוא עשה בדיקות, וזהו, והיה פה... אדם, כן, שאלה טובה. שאחים תאומים קשה לזהות עם קול, ולכן רחל ולאה... כן, יש בזה דיון, יש בזה בפוסקים דיון בזה. למה לא זיהו עם הכל? יש בזה דיון, אני זוכר עכשיו. לכן גם רחל ולאה הוא לא זיהה אותם לפי כל בגלל זה. כי תאומים, אז זה אפשר לזה. ועוד הוא תאם איתו, אמרנו, אמר לו הכל כל יעקב, ועדיין מדי עשיו, הוא תאם איתו עם שעשיו ישחק את זה עם קול של יעקב. עשיו אמר לו, אני אבוא עם קול של יעקב. כי אם יעקב יבוא לרמות, הוא יבוא בקול בס כמו עשיו. ויעקב לא רצה לרמות, אז הוא בא ככה. אז הוא אומר, הכל כל יעקב, ועדיין מדי עשיו. כאילו הלך ישר וככה הרביעה. רגע, בוא, אני לא אספיק, ארבע דקות. חבל. עכשיו, בשביל מה צריך את הבגדים האלה? נו. יעקב בגימת יעד גן עדן. אתה זוכר, הרב זה אמר, הרב אברהם הררי יפול אמר, אתה זוכר על סבא? הוא אמר, עובדיה יוסף, גן עדן בחיים. ככה אמר. כן. חוזרים לעניין, למה הייתה צריכה להלביש לו את הבגדים החמודות? אומר הפירוש הוא ככה. מה זה היה הבגדים האלה? היה אפשר לצוד איתם, נכון? היה מצויר עליהם כל מיני חיות ועופות, והיו נראים ממש חי, ולא היו מפחדים ממנו, ואז ככה היה אפשר לצוד. אבל זה דבר שאי אפשר להבין אותו. למה? כי נכון שהבגדים הם חיים לגמרי והכל בסדר. אבל הבן אדם שלובש אותם הוא בן אדם, והוא חי, אתה צריך לפחד גם ממנו. למה לא מפחדים ממנו? אלא היה מעלה בבגדים האלה שהם היו מבטלים את האישיות של הבן אדם כאילו הוא לא נמצא פה. שעשיו ונמרוד היו לובשים את הבגדים, הם לא היו רואים בן אדם פה. אין בן אדם, יש פה רק את התמונות של החיות והעופות על הבגדים. הבן אדם איננו. זה כמו שידוע הפירוש מרבי מאיר שפירא מלובלין על שר האופים. מאיפה ידע יוסף ששר האופים ימות? אומר, קורא את העופות אוכלים, את המאפה. אומר, אם הוא חי, צריך לפחד ממנו. כמו שאני חושב, תוספות מביא את הסיפור הזה. שהמלך אחד שהביא צייר לצייר וצייר, בן אדם תופס כלכלה, סל, מלא תפוחים. עד כך זה היה נראה אמיתי שהציפורים היו באים לאכול את התפוחים. כאילו זה חי. היו חושבים, הנה יש פה תפוח. אמר המלך, מי שימצא מום בציור הזה יקבל פרס. הוא אמר, הבן אדם שתופס פה הוא לא אמיתי, כי אם הם מפחדים ממנו. בן אדם חי, תופס לך תפוחים, תבוא מישהו לאכול לך משהו? כלום, יש פה בן אדם. אומר, הבן אדם הוא כלום. המעלה של הבגדים הייתה שהיא הייתה מבטלת את האישיות של האדם, כאילו איננו. יעקב היה איש תם ואמת, ייתן אמת ליעקב. יעקב לא רוצה לשקר ולא מסוגל לשקר. כדי שהוא יוכל לשקר, היא אמרה לו, בוא אני אעזור לך. אני אלביש לך את הבגדים האלה. בבגדים האלה יש סגולה שמאבד את העצמיות של האדם. מי שלובש אותו, זה אויס מנץ' בעברית. הוא לא בן אדם, אין אותו. וזה יעזור לך לא להיות אתה ואז תוכל לשקר. ולכן היא הייתה צריכה להלביש לו את הבגדים האלה, לגרום לו למצב שהוא לא יהיה אותו אדם, שהוא יוכל קצת לשקר. ובכל זאת לא שיקר, אמר, עשה את זה ככה, ואיך שעשה את זה בצורה כזאת. ובזוהר, בגמרא, הגמרא בסנהדרין אומרת, וירח את הריח בגדיו, אל תקרא בגדיו, אלא בוגדיו, מכאן לבעלי תשובה שזדונות,
נהפכים לזכויות. אומר, מה העניין? כן, יוסף משיטה. מה אתה עושה לדרשות כאלה? בגדיו, בוגדיו, מה רצית ממני? מה הקשר? המערשה שמה מפרש את הדברים בצורה נפלאה ביותר. אומר, אדם הראשון שלבש את הבגדים האלה, הם היו עם גן עדן. ברגע שזה ירד לידיים של נמרוד, ואחר כך ממשיך דרכו וממלא מקומו עשיו, הבגדים האלה התמלאו בדם של רציחות ודם של סטרא אחרא. כל הקדושה שהייתה בהם נעלמה מזמן, שום דבר לא היה בזה, רק חפץ גשמי. הרוחניות שבבגדים נעלמו מזמן. פתאום שיעקב אבינו, שהיה דיוקנו של אדם הראשון, לבש את זה, התנוצץ הערה מחדש, וכל הקדושה שהייתה בהם חזרה בחזרה. למה? עכשיו זה חוזר. ולכן אומר, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. זה הבגדים האלה מלאים דם של רציחות ושפיכות דמים, ויש בהם ריח גן עדן פתאום, וקדושה, זה סימן לבעלי תשובה של חוזרים בתשובה, שהכל הופך להיות לריח טוב, ואל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. רבי חנן. מה הפרט הראשון? אני אומר את אישיות שלו. אתה חוזר. והנניה מן הקשה אומר, צריך הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, כוח לבעלם תרום.